יושב ראש מפלגת הדמוקרטים, יאיר גולן, התראיין הבוקר לכאן רשת ב', העביר ביקורת חריפה נגד ישראל ואמר כי מדינה שפויה לא הורגת תינוקות כתחביב. ישראל בדרך להיות מדינה מוקצת בין העמים. דרום אפריקה של פעם, אם היא לא תחזור ותתנהל כמדינה שפויה. מדינה שפויה לא מנהלת לחימה נגד אזרחים, לא הורגת תינוקות כתחביב, ולא שמה לעצמה מטרות של גירוש אוכלוסייה. כן, והאמירה הזאת עדי גוררת לא מעט תגובות. כן, בוודאי, גם גינויים מכל קצות הקשת הפוליטית. מה שהחל כמערכה צודקת להשגת ביטחון ולשחרור החטופים, הפך כיום על ידי הממשלה הכושלת הזו, במלחמה ללא תכלית ביטחונית או לאומית. מה שאנחנו רואים בעזה זה לא תמרון לשחרור חטופים, כי אפשר היה מזמן לשחרר את כל החטופים בעסקה אחת כוללת ולהשיבם הביתה. אני לא נבהל ממכונת הרעל. מי שלא שותק, מי שלא מתכופף מול הכוח, הופך מיד לאויב.